טוב, אנחנו נדבר עכשיו על הקורונה, אבל בקשר לילדים, לא בקשר למבוגרים. יש שלושה בעיות שקשור לילדים עם הסיפור מה שקרה עכשיו. דבר אחד, כולם מבינים, זה הפחד. ילדים יש להם פחד שיקרה להם משהו, שיקרה להורים שלהם משהו, למשפחה שלהם משהו. זאת אומרת, באופן טבעי, כל הסיפורים שזה חולה וזה מת וזה ככה וזה ככה, מכניס לילדים פחד. דבר השני, זה בכלל איך להסתכל על כזה נושא, איך להבין כזה נושא, מה זה, מה קרה פה, מה, איך להסתכל על זה. ודבר השלישי, זה מה הנזקים שקרה להם ואיך מתקנים את הנזקים האלה. אני אתחיל דווקא מהדבר השלישי, שהוא היותר חשוב בסדר עדיפויות. הדבר השלישי, מה הנזק של הילדים ממה שקרה? אז הנזק הוא קודם כל שהם לא הלכו ללימודים והם לא למדו. ואם הם למדו, אז למדו רבע ושליש וחצי ו... קצת בטלפון, קצת לא בטלפון, קצת פה, קצת שם. לא היה מערכת נורמלית של לימודים. ולא רק זה, גם לא היה מערכת נורמלית של תפילה. זאת אומרת, גם לא התפללו בבית כנסת נורמלי, מסודר, היה כל מיני חצרות וגנים וקרפיפות, מה שנקרא, כל הפטנטים של תפילה. יש בזה אמנם גם סוג של לימוד של מסירות נפש של אנשים לתפילה בציבור, שבכל התנאים ובכל הקשיים קיימו את הדבר שנקרא תפילה בציבור. זה החלק הטוב של העניין. אבל מה החלק הבעייתי? החלק הבעייתי שילד נורמלי אין לו סבלנות לתפילה. זאת אומרת, קשה לו לשבת שעתיים, שעתיים וחצי בשבת, בבוקר, לשבת, לא לזוז למקום ולהתפלל, כל כך הרבה. קשה לו, אפילו תפילת שחרית רגילה, שזה פחות משעה, גם כן לילד קשה. וגם אפילו אנשים מבוגרים, אחד הדברים המעניינים, גם אצל אנשים מבוגרים, אנחנו רואים שהם נורא נורא שמחים ביום שאין תחנון. מה השמחה ביום שאין תחנון? הרווחנו 5 דקות... אז מ5 דקות נהיינו עשירים, מה? בכל זאת רואים שיש דבר כזה, רואים שאנשים שמחים אם איזה יום יש מישהו סנדק, יש ברית, לא אומרים תחנו, או יש חתן, אנשים שמחים. למה? כי באמת לא לכל אחד יש סבלנות, יש אחוז לא גדול של אנשים שיש להם סבלנות הרבה זמן להיות בתפילה. להיות הרבה זמן בתפילה, לא לכל אחד יש סבלנות. ולמה? כי העניין של תפילה מחייב חיבור רגשי, לא רק חיבור שכלי. בשכל מאוד קל להבין כמה תפילה זה חשוב, ומה זה נותן, ולמה צריך את זה, וכל השאלות האלה. אבל מבחינה רגשית, קשה מאוד לאנשים להתחבר עד הסוף לתפילה. דבר שאנחנו מחוברים אליו עד הסוף, הוא לא קשה לנו. תיקחו את החילוניים, את הגויים, שיושבים כל שבת לראות משחק כדורגל או לראות משחק כדורסל, זה גם כן לוקח את פחות או יותר אותו זמן כמו תפילה, ויש להם סבלנות. יש להם יכולים לשבת ולראות משחק, ועוד פעם משחק, ועוד פעם משחק, יש להם סבלנות. למה? כי בדרך כלל אנשים שבאים למשחק כדורגל, הם באים ממקום של חסידים, זאת אומרת, הם אוהבים את זה, הם חסידים של הקבוצה, הם חיים את הנושא הזה. כאילו, רואים במציאות, התכונה היא תכונה רגשית. בעצם ממקום רגשי אנשים מחוברים למשהו, אז יש להם סבלנות. ואנחנו צריכים גם כשיהיה לנו רגש לתפילה. אחד הכלים החזקים שעוזרים ברגש לתפילה, זה המנגינות. אדם מתרגל למנגינות של התפילה, הוא מתרגל לנוסח של התפילה, לניגון של התפילה. וזה, אז בראש השנה יש ניגון של ראש שנה, ובסוכות יש ניגון של סוכות, ובשבת יש ניגון של שבת, וביום חול של יום חול. אבל אדם מתרגל
לאיזה שהם ניגונים, לאיזשהו... וזה נותן לו איזשהו חיבור רגשי לתפילה. גם קטעים שאומרים יותר בקול, קטעים שאומרים יותר בשקט, קטעים שאומרים לבד, קטעים שאומרים ציבור, אומניה ישמי רבו, מועדים דרבונון, אפילו מה שאמרתי, טכנוס, פתאום יושבים, פתאום קמים, פתאום ככה, מוצאים ספר תורה, לא מוצאים ספר תורה. כל הדברים האלה הם איזשהו, ברמות כאלה ואחרות, אבל זה סוגים של חוויה רגשית. ואצל ילד, לפעמים, כל התפילה זה רק זה. זאת אומרת, כל התפילה אצל ילד, הוא לא כל כך נכנס לפילוסופיה של האמונה, ולחיבור עם הקדוש ברוך הוא, ולהרגיש את הקדוש ברוך הוא בזמן התפילה, ולהרגיש שהוא מדבר עם הקדוש ברוך הוא בזמן התפילה. זה ילד קצת קשה, הרמה והדרגה הזאת של לקבל את הרגש. אז כשאומרים שיחה לפני ילדים ומעוררים אותם, אומרים להם שאנחנו בתפילה, אז הם כן יכולים להתחבר לזה לתקופה קצרה. אבל להרגיש כל יום בשגרה של התפילה, להרגיש כל יום את החיבור, את ההרגשה של התפילה, זה לא כל כך פשוט. ולא פעם רואים בית הכנסת אנשים שבאים להתפלל, והם תוך כמה דקות גמרו הכל, וכבר יוצאים, וכבר הולכים, וכבר באים, רואים שאין להם שום... שזה מין לסמן וי, לסמן שעשיתי. אני פעם שמעתי בדיחה על אחד שבא להתפלל שחרית, והוא ככה בלחץ לגמור מהר וללכת, אז הוא מניח תפילין של יד, מהר, ואחר כך לוקח את התפילין של ראש ומנשק את הבית ואת הקשר שלוש פעמים, והוא עומד ככה, הוא לא זוכר אם הוא עכשיו מניח תפילין או חולץ תפילין. הוא לא זוכר איפה הוא נמצא. למה? כי בעצם זה משהו שצריך לעבור מהר, אין לו שום חיבור לדבר הזה. וכשאדם אין לו חיבור לדבר הזה, אז הוא לא... ובילד זה מאוד מאוד מסוכן. מאוד מסוכן, כי ילד שלא מצליח לקבל חיבור רגשי לתפילה, אז אין לו טעם בתפילה. זאת אומרת, התפילה זה לא מדבר אליו. ואני בתור אבא מכריח אותו להיות בתפילה. ואם אני לא מכריח לגמרי, אז אני מכריח חצי, שליש, רבע, לא משנה כמה, אבל אני מכריח. והוא לא מתחבר לתפילה, אז יש שלב מסוים שהוא אפילו שונא את התפילה. שהוא רואה בזה מין בצור כזה, פתאום שמו אותי באיזה מקום, ואני חייב להיות בתפילה, דבר שאני לא מעניין אותי, ואני לא רוצה, ואני לא צריך. זה גם קושי לא, לא, לא פשוט. אבל בנורמלי של ילד, שזה כן הולך טוב, אז הוא כן מצליח להשיג איזשהו חיבור רגשי לתפילה, ועם הזמן, כשהוא גודל, הוא גם משיג את החיבור השכלי, זאת אומרת, ואז החיבור של השכל, עם החיבור של הרגש, זה כבר משאיר אותו מחובר לתפילה למשך כל ימי חייו. זאת אומרת, החיבור האמיתי לתפילה מורכב גם מחיבור רגשי, גם מחיבור שכלי, והצירוף של שניהם, בצעירותי, אני זוכר בישיבות הליטאיות, חוץ מראש השנה, לא היה מנגינות בתפילה. לא היה מנגינות בתפילה. בשנים האחרונות אין ישיבה שלא שרים לחודוידי, אין ישיבה שלא שרים כלודן, זה נכנס אפילו לשיר בהלל, כל מיני קטעים. הנושא נכנס, והוא נכנס מפני שהרמה הרוחנית בגדול ירדה בדורות האחרונים, ואנחנו לא יכולים כבר להתחבר רק מהשכל. זאת אומרת, בשנים שעברו החיבור היה יותר שכלי, ובשנים האחרונות הוא השתנה, במגזר החסידי תמיד היה יותר חיבור רגשי, יותר מנגינות, יותר שירים, יותר דברים כאלה. היה פעם בדיחה שאמרו, למה אומרים בימים מדליקין בנוסח אשכנז, אצל הליטאים אומרים אחרי קבול השבס, אומרים בימים מדליקין שזה פרק משניות. אצל החסידים אומרים כגבנה, לא אומרים... ממדליקין. אז היה בדיחה שאמרו, שהרי אצל הליטאים לא היו שרים מלכודוידי, אז אמרו שאחרי כזה לכודוידי מת, צריך פרק משניות. ככה היה בדיחה. היום כבר כן שרים מלכודוידי, גם בחוגים של הישיבות, גם בחוגים הליטאים. אבל צריך לדעת שכל הדברים האלה של השיר, ולהתחבר לניגון, ולהתחבר לזה,
זה בעצם צורה של חיבור רגשי לתפילה. מה שקרה עכשיו בקורונה, מבחינת הילדים, חלק מהחיבור הרגשי שלהם לתפילה התקלקל. זאת אומרת, גם, יש מניינים שאפילו שרו. יש מניינים שאפילו שרו גם בחצר וגם בחדר מדרגות וגם בכביש. אפילו שרו. אבל אצל ילד החיבור הרגשי הוא הרבה יותר עמוק מאשר אצל אדם מבוגר. חשוב לו הכיסא שלו, חשוב לו המקום שלו, חשוב לו ההרגלים שלו. החיבור הרגשי הוא לא רק מנגינות, אלא גם המקום שהוא יושב, ההרגלים שלו שהוא יושב, הצורה שהוא רגיל. כל הדברים האלה, הם, יש להם משקל אצל ילד. המערכת הרגשית של הילד בנויה מהמון רבדים, המון רבדים והמון רבדים קטנים, רבדים אפילו מאוד קטנים. ולכן כל שינוי, כל משהו שאני זז מהנורמלי, הילד רגיל כל הזמן ככה, פתאום אני עושה לו את זה אחרת, אני פוגע לו בחיבור הרגשי. זאת אומרת, יש לו עכשיו פחות חיבור רגשי ממה שהיה לו קודם, ולכן אצל כל הילדים יש איזה קלקול בחיבור הרגשי שלהם לתפילה. במיוחד לתפילות של שבת, במיוחד שזה עוד יותר נהיה בעייתי. ולכן חשוב מאוד עכשיו לעבוד על זה, לתקן אצל הילדים את הקשר הרגשי לתפילה, וגם את הקשר הרגשי ללימוד. זאת אומרת, גם הלימוד הוא לא היה בסטנדרט שהם היו רגילים, וגם פה יש הרגלים רגשיים. עצם הלימוד יש הרגלים רגשיים של איך לומדים, מתי לומדים, כמה לומדים. זה כל דברים שילדים התרגלו ופתאום קלקלנו אותם. פתאום עשינו את זה לא כמו שהם רגילים. אם לא כמו שהם רגילים, זה פוגע בחיבור הרגשי. אדם נוסע לחוץ לארץ, או נוסע לבית הבראה אפילו פה בארץ, הוא מתפלל במניין, הוא מתפלל שם בית כנסת נורמלי, אבל אין לו את אותו חיבור שיש לו לבית כנסת שלו, שיש לו למקום שלו. אפילו אדם מבוגר. יש תמיד איזשהו חיבור רגשי שהוא מתקלקל, ואצל ילדים זה לא מעלה, אלא זה הכל. ההבדל בין מבוגר לילד, שאצל מבוגר החיבור הרגשי הוא רק מעלה. אבל אצל ילד זה הכל. זה כל החיבור שלו. אמר לי אחד, אברך, אברך תלמיד חכם, מגיד שיעור בישיבה, יהודי בן 65, הוא אמר לי שהוא בצעירותו כל השנים התפלל נוסח ספרד, וגם אחרי החתונה הוא המשיך להתפלל נוסח ספרד, עד משהו כמו גיל 50. אחר כך, בגיל 50, הוא השתנה לו בית הכנסת לנוסח אשכנז. 15 שנים האחרונות, באותו בית כנסת שהוא היה, החליפו מנוסח ספרד לנוסח אשכנז. אז הוא אומר לי, תשמע, זו תפילה טובה, הכל בסדר, אבל במוסף חסר לי הכתר. זאת אומרת, שאומרים כתר בקדושה, במוסף, אצל נוסח ספרד אומרים כתר, ובנוסח אשכנז אומרים להריצוך ונקדישוך. הניגון הזה, ההרגשה הזאת של הכתר, הוא אומר, הנה, מה זה? מה זה חסר לו הכתר? המילה כתר? לא, חסר לו הרגש. חסר לו הרגש של הכתר יצאו לחור. זאת אומרת, יש דבר רגשי מסוים שהוא התרגל אליו כל השנים, ופתאום לקחנו לו אז אפילו בגיל כזה. אם בגיל 65 זה ככה, מה בגיל 12? מה בגיל 8? זאת אומרת, יש פה איזשהו חיבור רגשי שהתקלקל. אין, גם בהרגל של בית הכנסת, של המקום בבית הכנסת, של כל הדברים, ואותו דברים הלימוד. ההרגל הלימודי של ילד, ילד רגיל שבשעה הזאת הוא קם, בשעה הזאת יוכל ללמוד, ומשעה הזאת זה שיעור, משעה הזאת... כל ההרגלים האלה, משהו התקלקל. משהו התקלקל בהרגלים האלה, וזה יוצר איזשהו קלקול בחיבור הרגשי של ילד לזה, וזה דבר שחייבים לתקן כמה שיותר מהר וכמה שיותר לשים לב לזה, לא סתם מאוד מאוד חשוב לתקן את החיבור הרגשי, שזה נזק גדול שקרה מהזה. הקורונה היא כלי שאנחנו יכולים לחזק את האמונה אצל ילדים.
להראות להם שהעולם היום כל כך מפותח, מדע כל כך מתקדם, יודעים הכל ויכולים הכל, ואני יכול לדבר פה ובכל העולם ישמעו אותי אונליין מה שנקרא, ורופא יושב בחדר ניתוח ומייעץ לו פרופסור בארצות הברית באיזה בית חולים דרך המצלמות, עד כי היום אפשר אפילו להפעיל רובוט שינתח כשהרופא נמצא בכלל קילומטרים מעבר לאוקיינוס, וזה עובד. המדע כל כך התקדם וכל כך יודעים וכל כך יכולים, יש מטוס לטייס ועוד מעט מכונית ללא נהג, ומה לא, מה לא. ופתאום משהו שהוא אפילו לא בעל חי, נגיף זה אפילו לא חיידק, זה עוד פחות מחיידק, הוא אפילו לא בעל חי, מנצח את כל העולם ואף אחד לא יודע מה עושים עם זה. הם משחקים איתנו משחקים של פסיכולוגיה, תלבשו מסכות, עשו ככה, עשו ככה. באמת הם לא יודעים כלום. הם לא יודעים כלום. כל המדענים וכל הרופאים וכל החכמים וכל הם לא יודעים כלום. הם לא יודעים מה זה, הם לא יודעים למה זה. באיטליה מתו זקנים והצעירים כמעט לא מתו. בגרמניה הפוך. מתו צעירים והזקנים כמעט לא מתו. למה? למה פה ככה, פה ככה? בברזיל מתים כולם, בעזה שאין היגיינה וצפוף, 2 מיליון אנשים חיים בתנאים הכי גרועים, אף אחד לא מת מקורונה, אף אחד לא נדבק מקורונה. מי יכול להסביר דבר כזה? זאת אומרת, רואים פה שזה יד השם, לא סתם יד השם, אין שום חוקי טבע, אין שום היגיון במה קורה פה ואיך קורה פה, ועל מה מדובר, על משהו שהוא אפילו לא בעל חי, אפילו לא חיידק, עוד פחות מזה. והוא מנצח את כל העולם. אז רואים שהקדוש ברוך הוא, רואים פה את יד השם, רואים איך שהקדוש ברוך הוא מנהל את העולם, אני חושב שלא שייך יותר לראות את האמונה, מאשר לראות דרך דבר כזה, וצריכים לדבר איזה מילדים, להזכיר את זה פעם ופעמיים, שלוש, לא פעם אחד, במיוחד למשל, בשולחן שבת שמדברים, או בזמנים שכל המשפחה ביחד עם הילדים, לדבר על האמונה שאפשר להתחזק ולראות את הקדוש ברוך הוא, לראות את השליטה של הקדוש ברוך הוא בעולם, לראות שכל המדע וכל הזה לא עומד מול דבר אחד. הגמרא הרי מספרת על טיטוס שאחרי שהוא החריב וכבש והכל, הקדוש ברוך אמר לו, אתה חושב שאתה גיבור? אז הוא הביא לו יתוש שנכנס לו בתוך הראש והוא לא יכל לעשות נגדו שום דבר. זה בעצם הרעיון של טיטוס, זה הרעיון שמה שקורה עכשיו עם כל ה סיפור הזה, זה חלק שצריך לחזק את הילדים באמונה. חלק השלישי שהזכרנו, זה הנושא של הפחדים של ילדים. צריך להסביר לילדים, כמה דברים מעניינים. נתחיל עם כסף, נתחיל עם פרנסה. יש אנשים עשירים, יש אנשים עניים. אז מה אומרים לי בתורה? כל מי שאני, תיתן לו צדקה. למה שאני אתן צדקה לעניים? אם הקדוש ברוך הוא רוצה שהם יהיו שיהיה להם מה לאכול, הוא יכול לתת להם יותר טוב ממני. הוא יש לו והוא יכול לתת. ואם הוא לא נותן, זה לא בגלל שהוא לא יכול, אלא בגלל שהוא לא רוצה. אז אם הקדוש ברוך הוא החליט שהבן אדם הזה לא מגיע, אז אני אחליט שכן מגיע. אז השאלה הזאת מופיעה בגמרא. מטרונית האחד שאלה, אם הקדוש ברוך הוא הבנים, מפני מה אינו מפרנסם? ומה ענו לה? שהקדוש ברוך הוא רצה לזכות את ישראל. באמת הקדוש ברוך הוא יכול לפרנס את כל העניים, זה לא בעיה. למה הוא אמר שהוא לא יפרנס ואנחנו נפרנס? הוא רוצה שיהיה לנו זכות של מצוות צדקה. זאת אומרת, באמת הקדוש ברוך הוא לא רוצה דווקא שהעניים יישארו עניים, אלא הוא רוצה להשתמש איתם כדי שאנחנו נקיים בהם מצוות צדקה. אני זוכר, הייתה לי דודה זקנה בת 90. אז היא אמרה לי, תראה, אני לא נהנית מהעולם הזה מכלום. אני כבר לא יכולה לקרוא עיתון, אין לי סבלנות. היא זקנה מאוד, היא אומרת, אין לי סבלנות, לא יכולה לקרוא עיתון. אני לא יכולה לשמוע חדשות ברדיו. אני אפילו לא יכולה לשמוע סיפורים, לשון הרע, רכילות, מתחתן, מה קרה פה. היא אומרת, כבר לא מעניין אותי. לא מעניין אותי, אני לא נהנית מאוכל, משום אוכל. אני לא נהנית ממיטה טובה, מיטה לא טובה, אני לא נהנית משום דבר. לא נהנית. אני הגעתי למצב מהזקנה שאני לא נהנית משום דבר. אז בעצם למה אני חיה? בשביל מה אני צריכה לחיות? כל יום שאני חיה, הבנות שלי מקיימות מצוות כיבוד אם. אני לא אשכח את המשפט הזה. היא אומרת, נכון, אני לא נהנית מכלום, אבל אני יודעת שכל יום שאני חיה, אני מזכה את הבנות שלי במצווה של כיבוד אם.
אז בשביל זה שווה לחיות. עכשיו, אותו דבר אנחנו צריכים לדעת, שבעצם כל יום שהעני הזה קיים, הוא מזכה אותנו במצוות צדקה. אותו דבר חולה. אם אדם, הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה בריא, אז יעשה אותו בריא. ואם אדם יהיה חולה, אז הקדוש ברוך הוא עושה אותו חולה. אז למה שאני ארפא אותו? למה שאני לא אשאיר אותו חולה? אז על זה כבר מביאים חז"ל את הפסוק, ורפו ירפא, מכאן שניתנה רשות לרופא לרפא. מה פירוש המילים ניתנה רשות לרופא לרפא? הפירוש הוא שאם הקדוש ברוך הוא עשה אותו חולה, הוא לא אומר לך אל תתערב, אני רוצה שהוא יהיה חולה, אלא אומר לך, אתה יכול לקיים חסד, אתה יכול לעזור לחולים, אתה יכול לעשות, ניתנה רשות לרופא לרפא. ועוד מצווה, ונשמרתם עוד לנפשותיכם, אני חייב לשמור על הבריאות שלי, זה גם מצווה מהתורה. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא באמת ברא מהעולם מחלות, והוא מחליט מי יהיה בריא ומי יהיה חולה, אבל הוא שם גם עלינו תפקיד גדרי השתדלות. אני צריך לשמרתם לנפשותיכם, אני צריך לרפא את החולים, לעזור לחולים. כל זה נכנס בתוך המערכת שהתורה שמה עלינו כיהודים. מה קורה אם אני עושה כל מה שצריך? ובכל זאת זה לא מצליח, ובכל זאת החולה לא מתרפא? אין לי בעיה עם זה. מה פירוש אין לי בעיה עם זה? אני יודע שככה הקדוש ברוך הוא גזר. יש מקרים שהקדוש ברוך הוא גוזר שבן אדם יתרפא, ויש מקרים שהקדוש ברוך הוא גוזר שאדם לא יתרפא. ממילא לא צריך לחיות עם פחדים. צריך לחיות עם ההבנה שאנחנו צריכים לעשות ונשמרתם לנפשותיכם. אנחנו צריכים לעשות ורפו ירפא, שניתנה רשות לרופא לרפא. אנחנו עושים את שלנו. ואם צריך, אם זה צריך לעזור, אז זה יעזור. ואם זה צריך לא לעזור, אז זה לא יעזור, אבל לפחד לא צריך. זאת אומרת, גדרי השתדלות של אדם, מספיקים שאדם מקיים את מה שצריך לקיים, ואין סיבה לפחד. אני הייתי יכול לשאול שאלה, מי אומר שמהנדס שבנה פה את הבניין, שם מספיק ברזל בגג? אולי הוא טעה, הוא לא שם מספיק ברזל בגג. ואז יש סכנה שהגג ייפול לנו על הראש ואנחנו נמות. אני לא חושש לזה. אני לא מפחד מזה. למה לא מפחד מזה? כי חז"ל אמרו, אדם צריך לחשוש להיזק המצוי, ולא צריך לחשוש להיזק שלא מצוי. ושיפול הגג על הראש, זה היזק שלא מצוי, אז לא צריך לחשוש. אחרי שהתורה אמרה לי לא לחשוש, אז אני בסדר, אז אני מסודר. להגיד שבטוח, בטוח לא יקרה, אני לא יכול להגיד. אבל לחשוש אני לא צריך. זה הרעיון. אז אין הבדל בין קרונה לבין הגג שיפול לי על הראש. ההבדל הוא אחד. שלגבי הגג אין לי חיוב השתדלות. זאת אומרת, אחרי שהמהנדס עשה וקיבל רישיון, אין לי יותר חיוב השתדלות. פה יש לי חיוב השתדלות אחר. כן להיזהר לא להידבק, כן להיזהר לא לעשות משהו שיכול היה ל... זאת אומרת, יש חיוב השתדלות כן לשמור על עצמי, לשמור על הדברים, להיזהר עם הדברים. אבל לחיות עם האמונה שאם אני עושה את ההשתדלות, גמרתי את התפקיד שלי. יותר אני לא, אני לא צריך לפחד. פה נביא שרוב, אני זוכר, בשנים הראשונות, הוא הקים בניין בבני ברק, ענק, של ישיבת פוניביץ, ישיבה של 1,000 תלמידים. בשנים ההם זה היה משהו, לא היה ישיבות יותר מ-200-300 תלמידים כל ישיבה. פתאום מישהו עושה בניין של 1,000 תלמידים, הוא נכנס לחובות נוראים. ואחר כך הוא פתח באשדוד, את גרודנה, וזה גם היה כסף גדול. הוא נכנס לחובות מאוד גדולים. סיפר לי מישהו שנסע איתו לחוץ לארץ, לאסוף כסף. אז הוא היה מוזמן לאיזה מיליונר בשעה מסוימת, זמן מסוים. הוא בא לבית של המיליונר הזה, דפק בדלת, והתברר שלא פתחו, לא שלא פתחו, הבן אדם לא היה בבית, לא היה, המיליונר הזה לא היה בבית. מה היה התגובה של הפוניביץ' רוב? חיוב השתדלות יצאתי. אני מחויב בהשתדלות לבוא לבית של המיליונר. באתי. אולי הבית הקדוש ברוך הוא ישלח את הכסף בשיטה אחרת. זאת אומרת, כשאדם בא עם אמונה כזאת, הוא יקבל את הכסף שלו בלי הרבה פחדים, בלי הרבה דאגה, בלי הרבה לחץ. סיפר לי המנהל של ישיבת תפרח, מנהל הכספים, סיפר לי שהרב פילץ אף פעם בחיים לא נסע לחוץ לארץ לאסוף כסף, הוא זה שנוסע לחוץ לארץ ואוסף כסף לישיבה.
והיה לו איזה מיליונר אחד, עשיר מאוד מאוד גדול בחוץ לארץ, שכל פעם הוא ניסה לבקש ממנו תרומות ולא הצליח. ויום אחד העשיר הזה היה פה בארץ, בירושלים, פה באיזה בית מלון, והוא תפס אותו במלון הזה, ומאוד לחץ עליו שיסכים שהרב פילץ יבוא אליו לבקר אותו, לדבר איתו במלון, והוא האמין שאם הוא יראה את הרב פילץ ויפגוש אותו, את הראש שיבה, הוא יצליח להשיג תרומה יפה לישיבה. אז הוא, אחרי הרבה מאמצים והרבה השתדלות, הוא אמר לו, טוב, ביום שני, בשעה 4 אחרי צהריים, שיבוא אליי למלון, אני אפגוש אותו. הוא שמח ומלא גאווה ומלא שמחה, רץ לרב פילץ, ואמר לו, תראה, קבעתי לך פגישה עם המיליונר הזה, אני כבר רץ אחריו שנים, ביום שני בשעה 4 במלון. אומר לו הרב פילץ, אתה יודע שאני בקיץ לא נכנס לבתי מלון? כי בקיץ הצניעות שם לא הכי כמו שצריך. אז הוא אומר לו, אתה יודע, אני בקיץ אף פעם לא נכנס לבתי מלון, אין דבר כזה. אומר לו, תשמע, אבל זה כסף גדול, זה הישיבה. אומר לו הרב פילץ, גם כסף גדול, אם ההשתדלות היא ללכת לבית מלון בקיץ, זה לא גדרי ההשתדלות, זה הקדוש ברוך הוא לא ציווה עליי. הרי צריכים השתדלות, אני, זה לא התחייבתי בהשתדלות. ללכת למקום לא צנוע, בקיץ לבית מלון, אני לא הולך. אומר לו, אבל זה כסף, המון כסף. אומר לו, יכול להיות, אבל אם זה לא השתדלות, אין לי מה ללכת. ואם זה מגיע לי הכסף, אני אקבל אותו גם בלי ללכת. ככה אומר לו. טוב, מה שהוא ניסה לשכנע, הוא לא הצליח, בעיקר הוא התבייש, כבר לא ככה כסף, הוא התבייש מהשיר הזה שכל כך הוא לחץ עליו, ובסוף הוא בכלל לא רוצה לבוא. אבל מה הוא יעשה, לא עזר לו כלום. אז הוא נסע בעצמו שם על הבית מלון ביום שני הזה, ודופק בדלת ואומר לעשיר, תראה, אני מתבייש ממך, אבל אני אספר לך את כל האמת. אני הפכתי את העולם לסדר לך את הפגישה הזאת, אתה יודע שאני רודף אחריך כבר הרבה זמן, והפכתי את העולם והצלחתי וסידרתי, אבל פילץ יש לו עיקרון, ואני שכחתי מהעיקרון הזה, שהוא בקיץ לא נכנס בתי מלון. והוא מוכן להפסיד את הכסף, אבל זה הוא לא, זה הוא לא יעשה, הוא לא נכנס בקיץ לבתי מלון. אומר לו העשיר, בן אדם שבשביל הקפדה בשמירת העיניים מוכן להפסיד את התרומה שלי, דווקא לא אני אתן כפול. נתן לו כפול מה שהוא היה נותן. הנה איך הקדוש ברוך הוא, זה סיפר לי את זה המנהל של תפרח. איך הקדוש ברוך הוא מסדר שיהודי שעושה השתדלות, הוא עשה את שלו. והשאר זה בידי שמיים. גם לכיוון הזה וגם לכיוון הזה. זה צריכים מאוד מאוד חזק להסביר לילדים. שכל הקשר שלנו לבריאות ולסכנת חיים ולמחלות ולכל הדברים האלה, זה צריך לבוא מהמילים אמונה וביטחון. זאת אומרת, צריך להיות עם אמונה וביטחון בשם שאני כן עושה השתדלות, אני כן שומר לבריאות, אני כן הולך לרופא, אני כן עושה כל מה שיהודי צריך לעשות, אני עושה שני הדברים האלה של ונשמרתם מאוד נפשותיכם ושל ורפו ירפא, שני הדברים האלה אנחנו חייבים לעשות, לא משחקים עם זה. אבל מצד שני, לפחד לא צריך. כי אם עשיתי את ההשתדלות בצורה נכונה, כל השאר בנקו בידי שמיים, כל השאר בנקו, הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם, ממילא אין לנו מה לפחד משום דבר. אלה הם שלושה הדברים החשובים שנוגע לנו היום בקשר לטיפול בילדים בנושא של הקורונה. תודה רבה.